בבית ספר אריאל אנחנו מכילים 18 תלמידים בעלי צרכים מיוחדים. טלי פרבר היא אחת מהם. אני רק זוכרת את ההורים שלה הגיעו אליי כשהילדה עמדה לעלות לכיתה א', והם שאלו אותי אם אני מסכימה לקבל אותם לבית הספר שלי. אמרתי, לא רק שאני מסכימה, אלא אני חושבת שזאת חובתי, ואני מאמינה שלא רק טלי תרוויח, אלא כל בית הספר ירוויח מההאכלה שלה. פאטי קייק, פאטי קייק, בייקרס מן, בייק לי הקייק אז פאסט אז היא קן. אני אוהבת לשחק עם החברות שלי, עם שירה ומעיין ותהילה. הכי כיף להיות עם טלי, כי היא פשוט ממש מצחיקה, וגם ילדה השחכמה. כולם מדברים כל הזמן על ללמד על סובלנות ועל הכלה, ואפשר ללמד את זה בכיתה בצורה פרונטלית, אבל אי אפשר ללמד את זה בצורה יותר טובה מלהכיל ילד בתוך הכיתה. יש לנו רווח עצום בכיתה מילדה שכל כך תורמת לאהבה ולחברות, לנתינה. להיות בשילוב זה להיות בסביבה נורמטיבית וללמוד להסתדר בעולם הרגיל, וכשנמצאים בחינוך רגיל, הציפיות הן מאוד גבוהות. כשיש ציפיות גבוהות, הם מבינים שהם יכולים הכל, והשמיים הם הגבול. כל מה שהשקענו בטלי באמת מוציא פירות.